שלום לך דוקטור חיים שיין. שמח לפגוש אותך. אנחנו נצפה עכשיו בסרטון חיים, אתה מוזמן ונדון בו לאחר מכן. בבקשה. אפשר היה למנוע את מלחמת גוג ומגוג המתרגשת עלינו, אלמלא היטל בנו הגורל והעמיד בראשנו את האיש שפעם ראיתי בו חבר ואשר הפך למרבה הזוועה וצורר. האיש הזה, ראש הממשלה בנימין נתניהו, הוא האויב הכי גדול שלנו. עם פרוץ המלחמה הפצרתי בו להכות עליכם ולפנות את מקומו. לא שיערתי שגמר עומר להיזכר בהיסטוריה כמי שקיבה את האור ולהשאיר אחריו צל מוות. חיים, אני רוצה להגיד לך ולצופים זה אומר, בין אם אני איש ימין ובין אם אני איש שמאל, תזכרו, אני לא איש ימין ולא איש שמאל, אני לא רוצה להיות מוגדר ולא רוצה שתדעו למשל למה הצבעתי. אבל כשאני חושב על הסופר המעולל, שזה אתה ראינו אותו, שהוא קיבל פרס בין היתר ממשרד פרס ראש הממשלה לסופרים, ופתאום הוא מגדיר את ראש ממשלת ישראל צורר, אני אומר, בין אם אני איש ימין ובין אם אני איש שמאל, אוזניי שתיהן בסטריאו צורמות. עכשיו אני רוצה תגובה שלך. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. ערוץ שאומר אמת, אומר אמת על ביטחון המדינה, לא חושש להגיד אותה, זה הערוץ הזה. אין ספק שערוץ טוב, הייתי אומר, זה ערוץ הרחב לאינטליגנציה הלאומית. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אין נרטיב חד וברור, בדומה לאקטואליה יהודית, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. אני מבסוט מהערוץ שלכם בצורה בלתי רגילה, ממש מכור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. חשוב שיהיו כמה שיותר ערוצים וכלי תקשורת שמפיצים תפיסת עולם שונה מהמיינסטרים התקשורתי. סוף סוף אין מה שנקרא צנזורה של אנשי שמאל, אף אחד, אבל אף אחד לא יסתום לנו את הפה. יש לכם אומץ, תמשיכו, רק שלא יחבלו בכם, זה הבעיה. אתם מובילי דעת קהל, באומץ רב. אנחנו חלק מעם, קבוצת ימין שמבינה את המורשת שלנו, את האתוס שלנו, מאיפה באנו, על מה נשמור כדי שיהיה לנו עוד לאן ללכת. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב. האמת היא, התגובה שלי היא מאוד מאוד פשוטה. בנושא הזה אני מציע להזמין לך לרעיון פסיכיאטור. אני חושב שמדובר פה בתופעה פסיכית, זה משהו לא נורמלי. השנאה לנתניהו היא הרבה מעבר לפוליטיקה, אי אפשר להבין אותה באופן רגיל, יש פה תת מודע קולקטיבי אצל הרבה אנשים שהשתגע. דרך אגב, הראשון שיבחן תופעה דומה לביביפוביה היה זיגמונד פרויד, יש לו ספר שנקרא האיש משה ואמונת האיחוד, ושם הוא מדבר על זה שהיהודים הייתה להם שנאה תאומית שהם פיתחו כלפי משה. השנאה לנתניהו היא פשוט נוראית, היא על גבול הפסיכיות, אין מילים כדי לתאר את הדבר הזה, זה מסוכן מאוד, זה חמור מאוד, ולצערי השבק ומערכות אכיפת החוק במדינת ישראל לא מבינות את המשמעות של הדברים שנאמרים, והעובדה שזה נאמר על ידי סופר, תאמין לי, אין לזה בעיניי שום משמעות, לא כל סופר הוא איש הגות, ולא כל סופר הוא איש בעל עמדה חכמה. אני יכול לתת לך רשימה שלמה של סופרים שאין בכלל טעם לספור אותם. תשמע, האיש במשך שנים היה מבאי ביתו של ראש הממשלה, התנאה בזה והתגאה בזה, נקרא לזה היה, אני חכה שתסגור את הטלפון, יופי, נהדר, תודה לך. האיש כאמור היה מבאי ביתו של בנימין נתניהו, נחשב לידיד, חבר, המשפחה, ולי היו שיחות איתו ואני יודע, הוא דיבר על ביבי אתה יודע, אני לא מדבר על ביבי אף פעם ככה, ואני לא חשוב, אני לא חשוב. והנה הוא מתהפך, אז התהפכת, עכשיו יש לך ביקורת, אמרת לך כבר את דעתי, דעתי לי, אני רואה בזה כפיות טובה גדולה. תתהפך ותשמור על פרופיל נמוך, אבל פתאום צורר וככה, וחוץ מזה תגיד לי, האם שמעתי נכון שזו מבין כפלי הדברים קריאה לפגיעה בראש הממשלה, שלא לומר אולי רצח? אני מבוהל מהמילים הללו, אני רק אומר אותם ואני מבוהל. תראה, אתה שומע דברים שגם אומרים דוברים אחרים, ויכול מאוד להיות שיהיה מישהו שיבין מהדברים האלה שהמשמעות היא לפגוע פיזית בראש הממשלה, כבר נסו לשנות לפרוץ אליו הביתה, אני אומר לך שהדבר הזה... השבק הודיע,
צר לי לומר לך, השב"כ הודיע שלא היה, בדיעבד לא היה ניסיון. זה חצי תעמולה, אבל זה לא משנה. זה לא משנה בכלל. מה שאתה אומר זה נכון, גם בלי הניסיון לפרוץ אליו. מה אתה רואה? אבל סליחה, אלעזר, השב"כ נכשל בגדול בעבר. כישלון היסטורי ענק. אני מצפה שהפעם הוא יתעשת ולא יגרום וימנע עוד כישלון. בוא נצפה בעוד קטע. נתניהו בוגד, הפך לאויב העם, וצריך להדיחו מהר ככל שניתן. והדרך לעשות את זה היא לדבר עם עוד ועוד ציבורים שיצאו לרחובות ולא יחזרו לביתם עד שהנבל ילך. שוב, אני רוצה לפתוח בי ובעמדתי, בין אם אני כאן ובין אם אני כאן, לא משנה באיזה עמדה אני. אני מפחד ממילים כאלו, תדע לך, מפחד באמת, כי אוי לנו אם חלילה וחס יקרה עוד כמקרה שקרה, רצח רבין, ניסיון אפילו, או לפגוע פיזית, אני פוחד מהקריאה הפנימית, אתה לא יודע כמה. תגובתך. ואני לא מבין איך אנשים כאלה לא מובלים מיד לחדרי החקירות ולא נחקרים, והשוטרים מביאים אותם לבתי המשפט, ובתי המשפט מיד משחררים אותם, אז השוטרים בכלל גם מחליטים לא לעצור אותם. הדברים האלה הם מסוכנים מאוד. יש לכאורה בדברים האלה הסתה לפגיעה בראש הממשלה. כשאומרים שראש הממשלה ילך או צריך להוליך אותו, אנשים יכולים להבין מה המשמעות של הדבר הזה. זה מסוכן מאוד, אסור לזלזל בזה, זה סכנה קיומית. ואני אומר לך אלעזר, מלכות בית החשמונאים החזיקה מעמד 80 שנה עד שהתפוררה בגלל מלחמת אחים. אנחנו בשנה ה-76. אם מערכות אכיפת החוק והחברה הישראלית לא תתעורר, אנחנו נגיע למלחמת אזרחים. מי שמסית לפגוע בראש הממשלה עלול להוביל למלחמת אחים, ואז לא יישאר מאיתנו כלום. ואז זה גם לא יהיה מקום אפילו לגייס מישהו לצבא הגנה לישראל, כי לא יהיה צבא הגנה לישראל. אז אני מציע לכולם להתעורר, אלה ימים לא פשוטים, האורות האדומים מעבבים, אנחנו בסכנה קיומית לא מהחמאס ולא מהחיזבאללה, אלא מגורמים בתוכנו שרוצים לפרר ולפורר את החברה הישראלית, וזה קרוב מאוד, אסור לזלזל. ואני קורא לשופטים, אני קורא ליועצת המשפטית לממשלה ולמערכות אכיפת החוק, תתעוררו לפני שיהיה מאוחר. אם חס וחלילה זה יהיה מאוחר, גם לא יהיה מי שיקים ועדת חקירה כדי לבדוק את המחדלים שלכם. אני מסכים, אני רק רוצה להבין דבר מה קטן. האם אני צודק שאתה התכוונת גם לדבריו של אייל מגל? ברגע שהוא שם תו צורר, איזה מפחיד, אתה התכוונת גם אליו? ברגע שמישהו, במודעות שלי כיהודי, המילה צורר מתקשרת מיד לאייכמן ולהיטלר ולכל האנשים האלה. מי שמגדיר את ראש ממשלה בישראל כצורר, הוא מצפה שהציבור יבין את המשמעות של הדבר הזה. וזה מסוכן מאוד, ואסור לזלזל בזה. טוב, אני מסכים לגמרי. אני מזמין אתכם לפנות אלינו. יש מעט שאלות, אני אתייחס לדבר אחד, שניים, זה לא בדיוק שאלה. תעלו את השאלות שלכם. כתבו אותם, חיים שאני אשמח מאוד מאוד לענות. וחוץ מזה אני קורא לכם לחזור ולתמור בנו מתחת לנגן. יש קישור, תלחצו. אנחנו נודה לכם ותעשו לייקים, לייקים, לייקים. אנחנו נודה לכם מאוד על כך. טוב, שמעון אדרי, נראה מה, ארוך, תזכרו, קצר, ותזכרו שאם יש מילים בוטות, לא מתייחס. כשהציבור יבין שהבעיה שלנו זו מפלגת הליכוד שמכירה בעם הפלסטיני, מכירה בעם הפלסטיזי, טוב, שלא רוצה להרחיב, טוב, אני לא יודע, שמעון אדרי, אני אשמח מאוד לקרוא את שאלתך, נסח אותה כשאלה קצרה, מתחייב, נקרא אותה. זהות בקלפי, לא יודע מה זה אומר, זה לא רק הוא, לא יודע מה זה אומר, זהות בקלפי עוד פעם. אם אפשר, דוד אבני, טל, בקונטרול, אם אפשר לציין חשבון בנק של ערוץ או ביט, תגידו איך, מה הוא רוצה לתרום, אדון דוד אבני, ואתה
טל אמר לי, בסדר גמור, תכף זה יופיע, ונשמח מאוד לתרומה. יותר, אני כרגע לא רואה שאלות ששאר יש כמה, כמה, בסדר, אוקיי. תשמע, אני רוצה להעיר לך שתי הערות. רק כך נמשיך הלאה. אחד, הספר משה של פרויד, קיים בעברית, יצא בכמה וכמה מהדורות, ואני לא יודע מה אתה חושב על הסרט, אבל זה ספרו האחרון אגב של פרויד, והוא ספר נפלא. זה גם חשבון נפשו היהודי של הזהות המרתקת הזו שנקראת פרויד, וגם הוא מצייר שם את משה, איזה ציור מרהיב עין, והוא לא כותב, במחילה מכבודך, שהיהודים, הוא כותב שחלק מהיהודים אכן היו כאלה. ואכן, משה, אנחנו מכירים את הליכתו, וחזל הרים לזה מאוד מאוד, וחזל בעבוד רבי נתן שואלים את השאלה, למה משה, כשהוא נפטר, מת, אז כתוב ויבכו אותו בני ישראל, ולמה אצל אהרון כתוב ויבכו אותו כל בני ישראל, וחזל שואלים את השאלה, למה זה כל, וככה ומתעניינים, כלומר, משה באמת לא כולם אהבו אותו, אבל זה לא שכל היהודים, אגב לא יהודים, אז הם היו בני ישראל, העברים, למה כולם, לא כולם היו נגדו של משה. אלעזר, אני רוצה, אלעזר, אני אשמח מאוד לאור ההערה המחכימה שלך, לשלוח לך את הספר הלפני האחרון שלי, שנקרא איסורי משה, האיסורים של משה רבנו, על הנהגה לכפיות טובה. ושם אני מתאר מה עשו הישראלים למשה 40 שנה במדבר. ולפי התיאוריה שלי בספר, משה רבנו לא רצה להיכנס איתם לארץ, ולא רצה שידעו איפה הוא קבור, שלא יטרידו אותו אחרי המוות. 40 שנה הוא הלך איתם במדבר, והמסע היה קשה מאוד. אבל משה היה מנהיג, משה הוביל את העם, ואנחנו זקוקים להנהגה שתוביל אותנו במעלה הגאולה. שמע, צחי שיושב גם הוא בקונטרול אומר, מצא עליך, מצא למי להציע ספרים. אני הכתובת, מקבל לגמרי, אבל יש לי שתי בקשות. אחת, שלח כן. את הספר, זה נשמע לי נושא נפלא, ככה אני ממש רואה שומע לנעוץ בו שיניים, ואתה תבוא לשיחה על הספר הזה, ודבר רק בספר, בסדר? בשמחה. זה אחד, בית, יש לי בקשה אליך. זה הספר האחד לפני האחרון אמרת, נכון? כן, הספר האחרון שלי... נקרא וחש עתידות למו. זה חידושי תורה לדור הוואטסאפ. חש עתידות למו זה פסוק בספר דברים, וזה ראשי תיבות חש חיים שיין. ועשיתי ערב השקה לספר, והופיע אביגדור קהלני. ובדברים שלו הוא פתח ואמר, ראיתי שכתוב חש. חשבתי שחש זה חודר שריון. כי אביגדור היה המפקד שלי בתחילת דרכי בשריון. אז עכשיו אני רק אשלים את המשפט, אמרת אחד לפני האחרון, שלח לי את האחד לפני האחרון, ותוסיף לו גם את האחרון ברשותך אדיבה, בסדר? ותוכל להכתיר אותי בתור שנורר של ספרים, זה בסדר, אני מסכים. טוב, אתה בעצמך קראת לכוחות הביטחון להפעיל את עצמם מול אלה שמדברים דברים שיכולים להוליך חלילה וחס לפעולה. נגד ראש הממשלה, נגד אחרים, אינני יודע מה. איך אתה מסביר את כוחות העקיפה, האכיפה, דומני? איך אתה מסביר את זה שאינם פועלים? סוגיה מאוד מאוד מעניינת. מה שקרה במדינת ישראל לאורך שנים, שמערכת המשפט במדינת ישראל הפכה להיות ישות פוליטית. לצערי זה היום ונורא. כשאני התחלתי ללמד משפטים, אחוז האמון של הציבור במערכת המשפט היה למעלה מ-85%. היום אמון הציבור במערכת המשפט הוא בסביבות 40%. כלומר, כמו במפלגה פוליטית, הציבור, רבים בציבור רואים את מערכת המשפט כמערכת פוליטית. כשהציבור במדינת ישראל רואה מה מערכת אכיפת החוק עשתה לנתניהו, איך הם תפרו תיקים, שהציבור רואה שהחייתים בסין, התופרים, החייתים בסין מתביישים ברמת התפירה, הציבור מבין שמשהו רע קורה פה. השוטרים מבינים שכאשר מצלמים אותם בהן בזמן איזושהי הפגנה, ומיד רצים לתקשורת ומביאים כבר איזשהו עצור לבית המשפט, ובית המשפט מיד משחרר אותו, אז השוטר אומר לעצמו למה אני עמל ועל מה אני צריך להתאמץ, בין כל וכל בתי המשפט, יספרו סיפור על חופש הביטוי וישחררו את כל האנשים המסוכנים האלה. יש לנו אי אמון במערכת אכיפת החוק,
גם השוטרים לצערי יודעים את הדבר הזה, ולכן הם לא פועלים כפי שצריך. שמע, כבר עולה איריס חיים, אמו של יותם חיים זיכרונו לברכה, שנחטף ונרצח, אישה מאוד מרגשת. אבל לפני כן, שאלה קצרה, תשובה מהירה. הסיכום דבריך, ואני רוצה בעקבות שמואל ששואל את השאלה הזו, אוסיף עוד דברים, אבל בקצרה, האם באמת יש חשש לחייו של ראש הממשלה? ואני אוסיף ואני אומר, או שאנחנו קצת מפטפטים. אני חושב שיש חשש לחייו של ראש הממשלה. ואחרי מה שקרה במדינת ישראל ברצח של ראש ממשלה, צריך מאוד מאוד להיזהר, אסור להיות אדישים, וצריכים לשים לב, זה מסוכן מאוד. מספיק שפסיכי אחד ייקח נשק ליד, ויכול להוביל למלחמת אחים במדינת ישראל. זה סכנה קיומית, ואנשים האלה שמקדמים את הסכנה הקיומית הזאת, צריכים להיות מאחורי סורג ובריח, ולא לתת להם להמשיך ולנפנף את הרעל הזה למוחות של כל מיני אנשים במדינת ישראל. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. אנחנו מתמודדים היום עם הרבה מאוד פייק, והרפואה תבוא מהערוצים העצמאיים. רק הם יגידו את האמת, לכן אני מתראיינת בערוץ טוב. ערוצים אחרים טוענים שאנחנו עזועים, קונספירטורים. חבר'ה, קראתם את כתב האישום? חשפתי לכם את כתב האישום. תמשיכו לחשוף את הדברים האמיתיים, בלי צנזורה. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אם אזרחי מדינת ישראל, הפטריוטים שאוהבים את המדינה, ייתנו לנבחרי הציבור שלהם את התחושה שערוץ טוב, ערוץ 14 וגלי ישראל הם כלי הביטוי האמיתי שלהם, בסופו של דבר גם חברי הכנסת יבינו שזהו הנתיב שבאמצעותו הם אמורים לפנות אל הציבור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. אז האזרחים צריכים להקשיב לערוץ טוב ולערוצים שפויים שלא לוקחים חלק במיצג הנוראי הזה של תעמולה תבוסנית בזמן מלחמה. דווקא זה שכל כך תוקפים את הערוץ הזה, זה סימן טוב, סימן שהוא מתחיל להיות משמעותי. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב.